מה החלום שלך? טוב, איש גדול. אין לי חלום. אין לך? החלום שלי זה שיהיה לי חלום. מה זאת אומרת? לא יודע, אני לא יודע מה אני אוהב לעשות. אתה לא יודע מה אתה אוהב לעשות? איפה אתה מרגיש הכי טוב? אני מרגיש הכי טוב. מה זאת אומרת איפה אני מרגיש הכי טוב? איזה רגע, איזה דבר שעשית, הרגשת, וואלה, פה הצלחתי, פה אני טוב. ששיחקתי קלפים. באמת? ויותר מזה. אבל לא יודע, זה משהו שמאוד מדאיג אותי דווקא, אתה יודע? מדאיג אותך? מה? שאין לי חלום. לא היה מדאיג אותך אם לא היה לך חלום? אני כאילו רואה מה אני עושה, אני לא יודע איזה מקצוע זה. יש נכון את האנשים האלה במשרדים השקופים והשולחן הארוך. כן. אני רוצה להיות זה שיושב בקצה, בראש השולחן. הוא אומר לי, זה מי שיושב משמאלי אתה מפוטר. ובפנים, יניב מתנהג בדיוק כמו שירות העריכה. התקפי אלימות, בעיות משמעת, ההפתעה היחידה היא שכבר אמצע השנה, והוא עדיין פה. אבל זה עוזר שאתה הולך בלי לסגור את זה? אמרת, מה הוא אומר לי תשלים רבע שעה, 10 דקות, על מה אני אשלים? נכון. יצאתי שנייה לפני הזמן, על מה אני אשלים? גם אם לא. ניסית לדבר, הלכת לחילי, אומרים לי להישאר ואני לא צריך להישאר. ניסית לפתור את זה בדרך אחרת או שאתה זורק הכל והולך? מה הקשר? הלכתי, מה? אז מה זה נתן לך זה שהלכת? זה הפך אותך יותר צודק עכשיו? היי! אני אתן לך אותה, עם ההצגות האלה, די! זהו, שחק לי, הוא זורק עליי מחר. די, עם ההצגות האלה. אבל זה לא הצגות, הוא זורק עליי מחר. אתה עסוק בהצגות, ואתה עסוק בפוזה שאתה כבר לא שם. אתה למדת הרבה... אבל איזה פוזות? הוא זורק עליי. אז הוא זורק עליי. לא. רואה? אני תכף אלך אליו, תירגע. אתה רוצה לעשות את המפרדות? לא, אני עושה... אוקיי, אז תסתכל עליי עכשיו. אני אפסול לו את המבחן והוא יצא החוצה. אתה תירגע. מה? בסדר? אין סיבה שלא תעשה את המבחן. תעשה את המבחן הזה, לא זה, אבל תעלה פעם שלישית פה שאתה מתקשר לעשות אותו. בסדר. זאת הייתה שאלה טובה, יריב. זאת הייתה שאלה טובה. אתה יכול להכניס את הרגע לראש שלך? אתה יכול להכניס את הרגע לראש שלך? נו. להבין כאילו איך זה נראה בעיניים שלך כשאתה יושב בכיתה? כמו שאתה יושב עכשיו, נגיד, מה אתה שונא, נגיד? מה, אני שונא? מה, איזה דבר אתה לא נמשך אליו? כאילו, לא מעניין אותך. כשחם לי. שחם לך, אתה יכול לשבת בתוך חדר שחם לך שעה? פתאום בא לי להפריע. בא לי לזרוק משהו, לדבר, לקום, לצאת, לחזור. מה זה בא לי? אתה פשוט מרגיש את זה בפנים? כן. שמה? זה אומר לך קום. זה נותן לך פקודה, קום. מה זה נותן לך פקודה? זה ככה, זה כמו, כאילו אני רובוט. קם. זהו, המוח משדר והגוף עושה. לחזור. אולי זו הבגרות במתמטיקה שפתאום נראית יעד אפשרי. אולי הקשר המיוחד שנוצר עם המחנכת שלו רות. בבגרות עצמה נותנים לך ציון גם על הדרך, בסדר? לא רק על התוצאה. כל ניקוד שיש לך הוא גם על הדרך. היא לא מתייאשת, אה? כמו ברדלס הדבר הזה. איך אתה מסביר את זה? לא יודע איזה כוח יש לה. המורה הזאת באלוהים. כמה זמן לא ישבת ולמדת ככה, רצוף? כיתה ד'. מכיתה ד'? אתה רציני? מכיתה ד' לא ישבת ולמדת ככה רצוף? אוקיי, ולמדת טוב בשיעורים שלמדת השבוע? אם היית צריך לתת ציון לזה, טוב, מעולה, מה היית אומר? טוב, בסדר, טוב. למדת מעולה, יניב. בסדר? לא למדת בסדר, לא למדת טוב, למדת מעולה. אתה יודע מה הדבר שאני הכי רואה מהצד? שפשוט מדברת איתך. יותר מדי. יותר מדי? יכול להיות מאוד גאה בעצמך על הדרך שעשית. כשאני כן אגיד משפט אחרון שחשוב לי. יהיו נפילות בדרך. זה לא שאם התחייבת ועשית שבוע כזה, אז אני חושבת שמעכשיו יהיה שבוע מעולה, הכל יהיה טוב. יהיה נפילות, וזה בסדר. אתה מדבר איתה, אתה יכול לדבר איתה, אבל אין, לא יעזור. אתה תגיד לה, אני רוצה ללכת, תגיד, היא תתחיל לפענח לך את זה, תשמע, אם אתה תלך, מחר אתה לא תעזב, ואחר כך אתה תתייאש ואתה אומר לה, טוב. אנחנו נוציא מחר מכתב לאמא על השבוע הזה, גם בשבילך, גם לאמא, גם לתיק האישי.
בהצלחה, תמשיך ככה. טוב? אני אוהבת אותך, יניב. למה לי? טוב. איך יש לה כוח לדבר? ואיך היא לא מתייאשת? זה מה שמעניין אותי. איך היא לא מתייאשת? זה מה שהוא אמר? באמת? חמוד.